מי שרצה לדעת איך זה קורה, הנה עגבניות שמגיעות מטורקיה והופכים אותם לקרטונים של מדינת ישראל. אתם רואים מה קורה כאן? אז זה הסיפור. ומצלם את מה שלוקחים עגבניות טורקיות ומשקרים והופכים אותם למדינת ישראל. אתה אל תתערב, הכל בסדר, אתה יכול להתקשר למי שאתה רוצה. בואו תסתכלו, ככה זה קורה. אתם רואים עגבניות מטורקיה בזמן מלחמה, הופכים את זה לקרטונים של ביקורי שדה דרום, וזה הולך, ססי ואילן 7, עובדים שמביאים בכסף מחוץ לארץ, וזה מה שקורה. למי שרוצה לקנות אצל ביקורי שדה דרום, זה הולך לצבא. הנה הקרטונים, זה קורה עכשיו בערב, אחרי זה יפורסם בפייסבוק, הכל מטורקיה. תסתכלו מה הולך כאן, מפעל של שקר, זה מה שקורה. יאללה, שיהיה לכולם לילה טוב. מי שעושה את זה הוא פשוט בוגד במדינת ישראל, בוגד בצבא, בוגד בכולנו. זה ישמש כעדות בבית משפט אחרי זה לבגידה במדינה. יאללה, לילה טוב.